ברמה האישית אין בינינו שום דבר, אבל אני חושב, ואמרתי את דעתי לפני כן, אני חושב, ניצן הורוביץ, כי יושב ראש מרץ, היה אחד הכישלונות הגדולים ביותר שהיה, אין לי ספק. כן, אמרת את זה בגלוי. אמרתי את זה בגלוי, ואני לא מסתיר את זה. ניצן חבר כנסת, טוב, אבל כי יושב ראש, הוא לא... הוא צריך להתפטר מהכנסת בכלל, לפרוש מהחיים הפוליטיים? זה החלטה אישית של ניצן.